שבת בבוקר, אנחנו בנחל סר. הנה, אתם יכולים לראות כאן את המפל, פשוט כרגע הוא בשיא הזרימה, בגלל הגשמים, בגלל השלג שנומס מהחרמון. הנה, יש פה מפל בגובה של 22 מטר, מקום מאוד יפה לטייל פה. יש לכם גם, אתם יכולים לראות ממש בקצה את החרמון. אנחנו רואים פה את ההר, קצת מושלג, רואים קצת את השלג מכאן. הכל ירוק, הכל פורח, מקסים. החלק העליון של נחל סער, זרימת מים יפה מאוד לתוך הבריכה הזאת, ישר מהגשמים שירדו בלילות האחרונים. אנחנו בכניסה לנחל חזור, למרגלות החרמון, אז יאללה, בואו. בואו אחרינו. כמו שאתם רואים, הגענו פה לנחל, יש פה שכשוך של מים חודרים עמוק, יש הרבה מאוד מים זרימה בנחל, נחל חזור, ההליכה היא קלה, קרובה מאוד לכביש. אפשר לראות כאן את ארדוף הנחלים, קצת מים, שקט, לא כל כך כי יש פה את הרעש של המים, אבל זה המסלול, מאוד יפה, מאוד מענה, מומלץ. הרבה מאוד מים, השיפוע בנחל פשוט מדהים, המים זורמים ממש בירידה תלולה מאוד, ויש כאן ירידה באפיק הנחל מאוד מאוד תלולה, הירידה איטית, עם הרבה מאוד מים, ולאורך כל הדרך מפלים קטנים, במיוחד בתקופה הזאת עכשיו בחורף, הרבה מאוד מים, הרבה מאוד ירק, הרבה מאוד פינות חמד, מומלץ להביא קפה, לשתות ככה בכיף, הרבה מאוד מים בכל מקום שהולכים. עם המסלול הכחול אנחנו נפרדים מהנחל ועולים לכיוון קלעת נמרוד, פשוט עלייה, בוץ, מחליקים, לאט לאט לכיוון הכביש. מעלה ההר, עולים את החורש, יש כאן את זית ותיק, ותיק, מעריך פחות 100 שנה. היי, שלום לכם שוב. אנחנו כבר בסוף המסלול, כבר יכולים לראות את האור, ונתקלנו פה בעת זית מדהים, בין 300 שנה בערך. אתם יכולים לראות? אנחנו בסוף המסלול, בכניסה למבצר נמרוד. המסלול הוא מעגלי במשך 3 שעות. היה מסלול מהנה ביותר, אז אתם מוזמנים ללכת. עכשיו, כדי להגיע למכונית, נלך קצת ברגל. אז לכל מי שלא יצטרך לתפוס טרמפ, רבע שעה של הליכה מהירה ואתם חזרה במגרש מכוניות עם הנוף של החרמון, ושיהיה לכם טיול מענה, מומלץ בחום. טוב, קצת שלג במג'ד אל שמס, למדרונות המושלגים בהמשך. אתר החרמון היה סגור, לא נתנו להיכנס, אז קצת נסענו מסביב. קצת בין העננים. יואו, זה יפה שם. ופצצה לגב.